אני לא רואה אותך. הנה, עכשיו אני רואה אותך שוב. הנה. טוב, אז השאלה היא, האם יש לנו ממשלה שעושה את כל הטעויות האפשריות, או שיש פה משהו גדול ביום ירושלים הזה? שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה, וגם איך לגרום לכם להיות יותר חכמים בשיחת הסלון הבאה שלכם. אם עוד לא הצטרפתם, אתם מוזמנים גם להצטרף, גם ללחוץ על הפעמון, וגם להפעיל את ההתראות, שתדעו מתי אני מעלה סרטונים חדשים. נכון לעכשיו, אני מקווה שתקופת בחינות תהיה כסדרה, ואם כן, שווה לכם לקחת את הספר הצלחה בלימודים, שיגרום לכם להוציא ציונים יותר טובים באותו זמן. והיום, בעקבות יום ירושלים, ובעקבות הדברים המטורפים שאנחנו רואים פה, לדוגמה, זה תמונה מלפני 4 דקות בכותל, זה מזכיר, אני לא יודע מה, את שנות ה-70, את טיטוס, כן? זה מה שקורה עכשיו בכותל, הזמנתי את ההיסטוריון או המזרחן, או את אחד החוקרים האהובים עליי, דוקטור דני שפטן, לבוא ולהגיד כמה דברים. דני, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. אני קודם כל רוצה להעיר על שני דברים שכבר אמרת. אם אתה רוצה לפנות לאנשים חושבים, אל תפתח בשאלה איפה אנחנו אשמים. זה אופנה עלובה שישראלים חושבים שהם מתוחכמים אם הם אומרים משהו רע על עצמנו. אני לא אומר שאנחנו אף פעם לא אשמים, ואני לא אומר שאנחנו אף פעם לא עושים שטויות. אבל ההנחה, בוא נהיה מתוחכמים ונגיד שאנחנו עשינו שטויות, אני מציע לא לפתוח בזה. דבר שני, שתמונה אחת שווה 1,000 שקרים. כל דבר שהוא בתמונה, עוד יותר גרוע בסרטון, זה כנראה שקר. ולכן גם מה שנראה בהר הבית, עלה שם עץ באש. ואני לא מציע לעשות מזה איזה טררם גדול, מספיק לי שערבים יבואו ויגידו, או, אל-אקצא בסכנה, והנה שורפים ומשהו כזה, בוא נהיה ענייניים. אם באמת אל-אקצא היה עולה באש, אני רוצה להזכיר לך, זה קרה ב-1969, איזה אוסטרלי מטורלל, דניס מייקל רוהן, עשה שם שריפה, וזה היה דבר חמור מאוד, צריך היה להתמודד עם זה. בוא לא ננסה להכניס את זה, בוא ניגש את הדברים בצורה עניינית. אז אני רוצה להתחיל עם השאלה הראשונה שלי. יש מושג בפסיכולוגיה שנקרא דטרמיניזם זוחל, והמושג הזה אומר ככה, מהרגע שמשהו קרה, היה ברור לגמרי, כשאתה מסתכל ברטרוספקטיבה, ברור לגמרי שהוא יקרה, ואז אפשר לשאול על יום כיפור, איך לא חיברו את הנקודות, ועל ספטמבר 11, איך לא חיברו את הנקודות. זאת אומרת, הנטייה שלנו לייחס לאירועים שקרו, איזשהו מהלך בלתי נמנע. אבל פה זה לא בלתי נמנע. אני שמעתי אתמול לא מעט אנשים ברדיו, שאומרים, חברים, אתם תעברו דרך שער שכם, אתם יכולים להבהיר את השטח. ופה זה לא זוחל ולא בטיח. שער שכם. בוא נצא מתוך ההתעסקות בטקטיקה, נשאיר את זה לעיתונאים שישעממו אותנו עם השטויות של הפיקנטריה שלהם, ונתעסק בדברים הרבה יותר חשובים. זה לא קשור לשער שכם, וזה לא קשור לשייח' ג'ראח, וזה לא קשור למה שקרה היום בהר הבית. בוא תראה פרספקטיבה. לפני 101 שנה, ב-1920, התחילו תופעות כאלה, חזרו ערבים, היום אנחנו קוראים להם פלסטינים, זה הייתה ראשית ההתגבשות של התנועה הלאומית הפלסטינית, אז אולי ברטרוספקט אפשר לקרוא להם שוב פלסטינים. באו 500 אנשים מנבי מוסה, השתוללו בעיר העתיקה, רצחו, אנסו, בזזו, what else is new? כמובן, בהשתתפות שוטרים ערבים שהיו חלק מהסיפור הזה. שנה יותר מאוחר, ב-1921, במאי 1921, בדיוק 100 שנים, לפני 100 שנים, עוד פעם, באים, משתוללים, בוזזים, הורגים, רוצחים, בסוף אותו עשור, עוד פעם, וב-100 השנים האחרונות, זה מה שפלסטינים עושים, הם משתוללים. עכשיו, אתה רוצה למצוא לכל דבר כזה, תירוץ כזה או תירוץ אחר? האם ייתכן שיש לזה השפעה טקטית, שזה יתפתח עכשיו ולא בעוד שבועיים, ולא לפני שבועיים? האם יכול להיות שהיה בזה כזה גורם או גורם אחר? ערבים פלסטינים משתוללים. זה מה שהם עושים. זה שנייה. מה שהם עושים כבר 100 שנים. עכשיו, אוקיי. האם יכול להיות שיום אחד הם יתנהגו אחרת? כן. האם זה דטרמיניסטי? לא. האם אפשר לדבר על DNA? כמובן שלא, שטויות גמורות. אבל יש מה שנקרא תרבות פוליטית. ותרבות פוליטית זה דבר שיכול להשתנות, אבל לא חייב להשתנות, ובוודאי לא חייב להשתנות לטובה.
אני אתן לך דוגמה של מוסלמים באזור הזה. בקרב הגורמים הטורקיים היו לנו שתי מהפכות תרבותיות. אחת לפני כ-100 שנים של אטאטורק, והשנייה של לפני כ-20 שנה של ארדואן. זו מהפכה תרבותית. אלה שני דברים שונים לגמרי. זאת אומרת, תרבות פוליטית זה לא דבר שאתה נולד איתה, זה דבר שאתה יכול לשנות. אבל, דרך אגב, יש לנו דוגמה עוד יותר טובה. מהי הדוגמה הכי מובהקת לשינוי דרמטי בתרבות פוליטית? זה התנועה הציונית. הרי זה אנטיתזה של מה שהיה לנו בגולה. כל הרעיון הציוני הוא להחזיר את היהודים להיסטוריה כעם פעיל וכו', זה אנטיתזה. זאת אומרת, מהפכות תרבותיות בוודאי תיתכנה, אבל יש איזו הנחה מאוד עלובה שאומרת, א', זה חייב לקרות, וב', זה חייב להתפתח בכיוון החיובי. לא. א', זה יכול להתפתח בתחום השלילי. הנה, יש לך שתי דוגמאות בולטות. מה שקרה בטורקיה בימי ארדואן, ומה שקרה בעולם הערבי גם כן הייתה, לא יודע אם מהפכה, אבל שינוי תרבותי דרמטי, עם עליית האסלאם הרדיקלי. אז הנה זה מתפתח גם באופן שלילי. האם יום אחד יכול להיות שהפלסטינים יתנהגו כמו נורווגים? הכל אפשרי. טוב, השנייה רגע. האם זה קורה? לא. ומה עושים פלסטינים במאה השנים האחרונות? הם משתוללים. אוקיי, אז רגע, אז אני רוצה לשאול שאלה. אתה מפריד, ובוודאי בצורה נכונה, בין הטקטיקה ובין האסטרטגיה, בין התירוץ ובין סיבת העומק. זאת אומרת, אם נגיד שבפרעות תרפת או תרפה זה מישהו תקע בכותל, או שרון עלה להר הבית, או פתחו את המנהרות, או עכשיו עשו את ריקוד הדגלים, אלה דברים שהם תירוצים כדי לייצר את ה... כי האש כבר בערה קודם, ופשוט חיפשו איזשהו תירוץ והלבישו עליו. זה מקובל. אבל עכשיו נשאלת השאלה, למה... אז אני לא מסתכל על התירוץ. בסדר. אני רוצה לשאול, מה קרה ברמה של תהליכי העומק, עד כמה שאנחנו מבינים, שהדבר הזה מתפרץ דווקא עכשיו? האם העובדה שאין בחירות ברשות? האם העובדה שביידן עלה? האם העובדה שאין בישראל ממשלה מתפקדת? האם העובדה שעבאס הוא לשון המוזניים אצל כל ממשלה אפשרית? האם אתה יכול לסרטט עד כמה שאתה רואה את ה... למה זה קורה ולא בגלל התירוצים של העיתונות? תראה, כל הדברים שציינת נכונים, אבל גם אני רוצה לומר לך, שמדי כמה שנים אלימות פלסטינית מתפרצת, ואחר כך מוצאים לזה כל מיני תירוצים. אבל האלימות קיימת כל הזמן מאוד מאוד נמוך מתחת לסף. ואז לפעמים היא מתפרצת. מדובר בחברה אלימה. אגב, לא רק אלימה נגד יהודים, גם אלימה כלפי עצמה. תסתכל על כל העולם הערבי מן האוקיינוס האטלנטי עד למפרץ הפרסי, ואתה תראה שברוב הגדול של המקומות שם, יש לך אלימות מאוד קשה בחיי היומיום. אגב, אתה רואה את זה אצל ערבים גם בשכונות של יד פריז, אתה רואה את זה גם באום אל-פחם, בכפר קנה, אתה רואה את זה בכל מקום שבו התרבות הזו שרירה. זאת תרבות שיש בה מרכיב אלים מאוד מאוד חזק. אז שוב, אפשר לבוא ולומר, המשטרה לא יעילה והישראלים הביאו למצוקה כלכלית, אבל כך לך אחר כך, גורמים אחרים עם מצוקה כלכלית שהם לא אלימים, או מקומות אחרים שבהם המשטרה הישראלית היא, יש לה אפסות של יכולת פעולה, והם לא אלימים. כלומר, ההנחה, גם אם זה נכון שהייתה תרומה כזו או אחרת, צריך לראות את התמונה. עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, ורק אחרי שאמרנו את זה, עכשיו אפשר לומר כמה דברים. קודם כל, החמאס התכוון להשתלט על יהודה ושומרון. והוא חשב לעשות את זה בבחירות. אני מלכתחילה לא מבין מה גרם לאבו מאזן להכריז על בחירות. הרי ברור שאין שם לא דמוקרטיה ולא פלורליזם, ולא... ברור שאין שם אופציה כזאת בכלל, אז בפני מי הוא משחק, בפני מי הוא עושה הצגות, לא יודע. אבל הם רצו להשתלט דרך בחירות. אגב, זה מה שעושים הגורמים האלה. לכן האחים המוסלמים זה הדבר הכי מסוכן. כי הם יודעים להעמיד פנים כאילו שהם בני תרבות פלורליסטים, והם יודעים להעמיד פנים כאילו שאפשר לדבר איתם, שהם, הרי ככה הם הצליחו לבלבל את אובמה, ככה הם הצליחו לבלבל הרבה מאוד אנשים. אתה מדבר על ארדואן. מה?
בין היתר, כשאתה אומר, הצליחו לבלבל את אובמה, אתה מדבר על ארדואן, זאת אומרת, הזה שאובמה ראה בארדואן. גם ארדואן, גם לבלבל קודם את קונדוליסה רייס עם החמאס ברצועת עזה, וגם במצרים, הכי חמור, במצרים. במצרים הרי ארצות הברית, אני לא אגיד לך שהיא גרמה לזה, אבל היא עזרה לאחים המוסלמים להגיע לשלטון, מתוך איזו הזיה, הזיה גמורה, שנעשה בחירות, הבחירות תהיינה חופשיות, אז מי שיבחר יהיה בן אדם אחראי, כי אם אתה בשלטון, אתה בן אדם אחראי. כן? שגם זאת הזיה מטורללת. כן? אני יודע מה, אתה תבדוק בקמבודיה כמה אחראי נעשה, שכחתי כבר איך קראו לו, ברברי הזה שהשתלט על קמבודיה, הנה הוא נהיה בשלטון, והאם הוא נעשה אחראי. גם היטלר עלה בשלטון, אני לא זוכר שזה הביא אותו להתקף של מתינות. כן, כל הרעיון המטופש הזה, שמטופח בעיקר על ידי עיתונאים ואקדמיים, זה שני סוגים של אנשים שאני מציע להקשיב להם מאוד מאוד בזהירות, שמייצרים איזה חוקים חברתיים שהם נקלטים בגלל שהם כל כך קליטים. כן, הם לא נקלטים משום שיש בהם היגיון, או שהמציאות תומכת בהם, אלא הם נקלטים משום שהם קליטים, משום שהם פיקנטיים, ואתה יכול להעמיד פנים שאתה נורא חכם כאשר אתה מצטט אותם. איוולת גמורה, ממש איוולת גמורה. האם יש אנשים שמתמתנים כשהם בשלטון? כן, זה קורה. האם מי שיגיע לשלטון זה ימתן אותו? אם הוא רדיקל? התשובה היא בדרך כלל לא. אגב, התיאוריה שלך, אני חושב יש בה משהו אלמנט הרבה יותר פיקנטי, אתה בעצם אומר, תקשיב, זאת תרבות או חברה שיש בה אלימות כל הזמן, ולמרות זאת, וגם מה שאתה אומר נתמך במציאות ובעובדות, ולמרות זאת כי עושה רושם שפחות מתנהלים לפי הדעה הזאת. אני ברשותך רוצה לשאול שאלה אחת, כשאתה אומר תרבות שיש בה אלימות כל הזמן, האם אתה מדבר על תרבות השבטיות הערבית, או על תרבות, או על תרבות הדת המוסלמית? כי הרבה פעמים אתה מדבר על ערבים נוצרים כשונים בצורה מהותית מערבים המוסלמים. לא, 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 לא. קודם כל צריך להוריד מהשולחן את האיוולת הזאת שהאיסלאם הוא כזה או אחר, כן? קודם כל משום שאין דבר כזה האיסלאם, כמו שאין דבר כזה היהדות, אני מאוד מקווה שאין שום דבר שדומה ביני לבין החרדים. אין לנו שום דבר משותף, אפס. אני מאוד מקווה. אם פעם יתברר לי שיש לנו משהו משותף, זה מאוד יטריד אותי, ושנינו יהודים, או לפחות טוענים, שהם גם כן טוענים שהם יהודים. ממש ירון לונדון אתה. מה? זה ממש כמו שירון לונדון אמר על מירון. אני חושב שהוא היה מתון בהתבטאויות שלו. הפוליטיקה החרדית בישראל היא איום על עתידו של העם היהודי. זה לא הנושא שלנו היום, אני אשמח לדבר על זה בהרחבה. אין דבר כזה היהדות, אין דבר כזה האסלאם, אין דבר כזה הנצרות. יש דבר כזה הערבים? אין דבר כזה הערבים, אבל יש קודם כל, כשאתה מסתכל על חברות מוסלמיות, יש לך חברות שבהן האלימות יותר רווחת, ויש חברות שבהן האלימות הרבה פחות רווחת. למשל, מיעוט קטן של 200 מיליון מוסלמים בהודו, בגדול זאת אוכלוסייה לא אלימה. 250 מיליון באינדונזיה, נדמה לי המדינה המוסלמית הגדולה ביותר בעולם, בגדול לא מדינה אלימה. אם אתה מסתכל, האלימות שם איננה רווחת בשום דוגמה שקרובה לדפוס, נאמר, האפגני. באמירויות בכלל אין אלימות. רגע. בעולם הערבי ובליבתו של העולם הערבי, שוב, עזוב את תופעות השוליים, בליבתו של העולם הערבי, בסהר הפורה, בחצי ערב, בצפון אפריקה, בסך הכל מדובר בחברות אלימות, זה לא אומר שאין בהם מיליוני אנשים לא אלימים. זה לא אומר שאין בהם רבים מאוד שמתנגדים לאלימות. אבל אם אתה מסתכל על המידה שבה האלימות רווחת בחיי היומיום,
האלימות רווחת במרחב הציבורי, אבל גם במרחב הפרטי, החל מהמשפחה, יחס לאישה, יחס לילדים וכו'. אלה חברות שבהן האלימות הרבה יותר רווחת. וצריך לעשות הבחנה בין מי שמנסה להילחם בתופעה הזאת, אפילו אם הוא לא מצליח, לבין מי שמרגיש טוב מאוד בתוך התרבות הפוליטית הזאת של הזרם המרכזי, שהוא לא דמוקרטי, לא פלורליסטי, שיש בו מרכיב חזק מאוד של שבטיות. כל הגורמים האלה, אני חוזר ואומר, הם לא גורמים מוטבעים, הם לא גורמים שלא יכולים להשתנות, אבל הם לא השתנו לטובה באופן דרמטי במאות השנים האחרונות. אני אגיד לך יותר מזה. במצרים היה יותר פלורליזם ומערכת פוליטית רב מפלגתית, למשל, לפני 100 שנים מאשר היום. כן? זאת אומרת, לא רק שאין לנו איזה שינוי דרמטי, לא רק שההזיה הזאת שאמרה, הם מכירים את המערב, יש להם אינטרנט, הם רואים טלוויזיה, אז לכן זה יעשה אותם יותר מערביים, כי זה החיים הטובים. לא. ברוב הגדול של המקרים זה לא קורה בזרם המרכזי. עכשיו, אני מכיר אישית מאות ערבים מאוד מרשימים, מאוד מחויבים לפלורליזם, לדמוקרטיה וכו', אבל משקלם בתוך חברתם שלהם הוא מאוד נמוך. אני מכיר גם פלסטינים, אני מכיר גם ערבים אזרחי ישראל, שאיתם היה ברמה של הפרט, אפשר היה להגיע לפשרה היסטורית, אבל הם לא מייצגים את החברה שלהם. ומכיוון שהם לא מייצגים את החברה שלהם, תראה מי זה חברי הכנסת שנבחרים על ידי הציבור הערבי במדינת ישראל, והם נבחרים בבחירות חופשיות. אני רוצה לצטט אותך, רגע שנייה, אני רוצה לצטט משפט שאמרת לפני חודש, ואתה עוד פעם, מי שקרא את הספר שלך, זה משפט שחוזר ב-700 עמוד, כן? יש דיסוננס בנכונות רוב החברה הערבית בישראל להשתלב כלכלית, ואפילו במידה מוגבלת ומלוכדת בחברה, לבין הצורך לבין הצורך שהם מרגישים לבחור לעצמם נציגים שפוסלים מעיקרה את מדינת ישראל. שזה... את המדינה היהודית, כן. נכון, כן. שזה... וזה משהו שהוא כמעט לא מובן. לא, הוא מובן לגמרי, משום שזה לא מובן אם יש לך איזו הנחה שכל התרבויות הן שונות, שכל התרבויות הן שוות, או שכל מי שאיננו בן התרבות שלך, הוא בעצם עוד לא גמר להתפתח, הוא באיזה תהליך לקראת אימוץ הערכים שלך, רק הוא עוד לא סיים לאמץ את הערכים האלה. אם יש לך הנחה כזאת, אתה יכול ללמד באוניברסיטה אמריקאית או אירופאית, ולספר מעשיות שאחר כך בא הסטודנט, פוגש את העולם האמיתי, ואו שהוא ממשיך לשקר לעצמו, או שהוא לא מבין מה שקורה. מדובר בתרבויות שונות. כל הרעיון הפלורליסטי הוא רעיון מאוד מורכב, הוא רעיון שמאוד קשה לעיכול, הוא רעיון שמחייב ריסון, הוא רעיון שהוא מחייב סביבה שמעודדת אימוץ של ערכים כאלה, ובזרם המרכזי של העולם הערבי זה כמעט ולא קיים. עכשיו, גם, האם זה יכול להיות קיים בצורה של דיסוננס אצל אותו בן אדם שהוא בעת או בעונה אחת? כן, הנה, נתתי את הדוגמה שאתה בעצמך ציטטת אותה. אבל אנחנו צריכים להכיר בעובדה שיש לנו כאן מציאות שאימה צריך להתמודד. ואם מסתכלים במה שקורה היום, זה הדבר הצפוי ביותר בעולם. עכשיו, האם זה צפוי שזה יקרה דווקא ביום שני אחרי הצהריים? לא. האם יכול להיות שבלי הבחירות זה לא היה קורה? יכול להיות, אז היה קורה שבועיים יותר מאוחר, או שנתיים יותר מאוחר. האם יכול להיות שבלי עלייתו של ביידן, שעוד פעם מתחיל לבלבל את המושגים של זכויות האדם, בין ההצדקה המובהקת לנסות ולחזק את זכויות האדם, לבין השימוש במושג הזה באופן שמעודד רדיקלים, כי הוא בעצם אומר, מה שלא יעשו לך, אל תגיב בצורה יעילה, כי אחרת אתה פוגע בזכויות האדם. טוב, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם זה יכול היה לקרות יותר מאוחר, בלי הבחירות ובלי ביידן, ואולי גם עם תקופה אחרת
בפוליטיקה הישראלית? יכול להיות שכן. האם הייתה לזה תגובה, האם הייתה לזה השפעה? הדעת נותנת שכן. אבל שוב, צריך לראות את העיקר, ואחר כך צריך לנסות לעסוק בפרטים. טוב, שאלה. באותו רעיון שלך מלפני חודש, אתה אומר, אני מת על המשפטים שלך. ראש ממשלה חייב לעשות שיקולים פוליטיים, אחרת אני לא רוצה אותו. אדם בלי שיקולים פוליטיים שיהיה משורר, עובד סוציאלי, רק לא בפוליטיקה. זה מה שאתה אומר, נכון? אגב, זה נפלא. ועכשיו אני שואל אותך, קודם כל, אתה צודק, אחלה. אבל בהינתן שיש לנו שיקולים פוליטיים, בהינתן המצב הפנים ישראלי כפי שיש לנו היום, עם ממשלה שהיא לא מתפקדת, בהינתן ביידן, האם ראש הממשלה, שהוא לצורך העניין זה שקבע או אחראי, האם כפי שאתה רואה את זה, אני מבין הכל, אני מוכן לקבל שיש את האלימות וזה לא קשור לכלום, האם השיקולים הפוליטיים שראש הממשלה, מה שהוביל אותו בסוף, לעשות את הדברים האלה, או להתנהל בצורה הזאת, שהיא לא צורה, היא לא צורה אגרסיבית אל מול ההתפרעות הערבית, האם לפי דעתך אלו שיקולים פוליטיים נכונים, או שאת אומרת, תקשיב, אני לא בן אדם פוליטי, אין לי, אני לא רוצה להיכנס לזה. ודאי שאני בן אדם פוליטי, אני לא אדם מפלגתי במובן הזה שאני לא מנסה לקדם מפלגה מסוימת, אבל ודאי שאני עוסק בפוליטיקה, זה ליבת העיסוק שאני מטפל בו. ואגב, שיקולים פוליטיים פנימיים הם לא רק שיקולים לגיטימיים, הם שיקולים הכרחיים. אני לא רוצה מישהו שלא שוקל שיקולים פוליטיים פנימיים כאשר הוא יצא למלחמה או מחליט לרסן את עצמו, משום שהוא צריך לשאול את עצמו שאלות של לגיטימציה של הציבור. האם הוא בזה יחזק את החוסן הציבורי או לא יחזק את החוסן הציבורי? אצלנו מתרגמים כל דבר של שיקול פוליטי לשיקול כלכלת בחירות. לא, כן, לשיקול שהוא אישי, לשיקול שהוא, אבל רבותיי, שיקולים פוליטיים זה דבר שהוא דרוש, הוא חיוני, הוא חיוני. כל הגורמים התוקפים אותנו, ואני מתכוון לא רק לערבים ואיראנים, אלא גם אירופים, קודם כל מנסים לתקוף את החוסן הלאומי שלנו. וכדי להגן על החוסן הלאומי הזה, צריך בין היתר לדאוג שתהיה לגיטימציה מאוד רחבה בציבור. וזה לא אומר לגיטימציה בעיתון הארץ, כן? זה לא אומר לגיטימציה גם בקרב נוער הגבעות, כן? בזרם המרכזי של הציבור הישראלי, אתה צריך לנסות להשיג לגיטימציה, וזה שיקול פוליטי פנימי. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. אני חושב שראש הממשלה, ואגב, אני גם חושב שזה נכון לגבי שר הביטחון הנוכחי, אולי יבוא שר ביטחון הבא או ראש ממשלה אחר, שאני לא אומר את זה עליו, אבל אני אומר את זה לגבי רוב האנשים במערכת הפוליטית הישראלית, השיקול של טובת הציבור כפי שהם מבינים אותו, לפעמים אני חולק על ההבנה הזאת, אבל כפי שהם מבינים אותו, מוליך אותם. ואני רוצה לתת לך שתי דוגמאות. בן אדם לא מגיב בעזה. אז קודם כל, אם זה נתניהו שלא מגיב בעזה, הוא פוגע בעיקר בבייס שלו, כך שאם הוא לא מגיב בעזה, צריך לתת לו קרדיט על העניין הזה. לא דביט, אלא קרדיט, ולהגיד, למרות שהבייס שלו מאוד בעד פעולה נחרצת בעזה, הוא מאוד זהיר כבר במשך שנים ארוכות. אז באים כל מיני, לא יודע, אנשים תמוהים, ואומרים, הוא פחדן. אני לא מבין את המושג הזה. כן? או שהשיקול נכון, או שהשיקול לא נכון. מה זה פחדן בהקשר הזה, ברמת ראש הממשלה? לא, אני יכול היום להבין, רגע, אבל אתה כן מבין, אתה סתם לא, אני לא מבין. לא מבין. אני לא מבין. אז אני אסביר לך למה האוילם מתכוון. אני אסביר לך למה האוילם מתכוון. אוילם גוילם, כן. אינה חינמי, אבל תראה, אם אתה אומר, אני מבין אותם, אבל אני לא מסכים איתם, זה משהו אחד, אבל אם אתה אומר, אני לא מבין, זה משהו אחר לגמרי. אז אני אסביר לך. אני מבין. אני מבין. מה זה אומר? הוא לא רוצה, הוא היה ראוי לצאת למבצע שינקה את עזה, כמו שהאגדות מספרות ששמיר עשה, אבל מבצע כזה ידרוש הרבה מאוד קורבנות, והוא מפחד לצאת, או הרבה מאוד, אבל מה זה מפחד?
מה זה עושה לחברה הישראלית כאשר כובשים את עזה, יש הרבה קורבנות, אין טעם לכבוש את עזה, אתה צריך להיות אידיוט כדי לכבוש את עזה. יש רק הגדרה אחת לאדם שרוצה לכבוש את עזה, אידיוט, אין שום הגדרה אחרת. אין? עכשיו, בשביל זה אתה מוכן, ודרך אגב שמיר לא עשה את זה, שלא יבלבלו לי את המוח, שמיר היה אדם מאוד זהיר. לא, ושמיר... הוא לא ייבש, אומרים על שמיר שהוא ייבש את הרצועה, שהוא ייבש את... איזה שטויות. שמיר בנקודה הקריטית, במבחן העליון, כאשר טילים עיראקים נפלו על ישראל, החליט לא להגיב. זו תגובה בעיניי אמיצה לא להגיב, כי היה מיותר להגיב, כי היה מטומטם להגיב באותם ימים. ובאותו הקשר. וזה רק מראה את עוצמתו של שמיר, שהוא החליט שלא להגיב. מה זה פחדן בהקשר הזה? איזה מין... תראה, אתה יכול לדבר על אנשים שלא היו בהכרח אנשים מאוד חזקים, כמו משה שרת. אבל גם את משה שרת לא הייתי מגדיר בתור פחדן. הייתי אומר, משה שרת היה לו מערכת שיקולים שלא מקובלת עליי. והוא ניסה לאזן בין שני כתבים ששניהם לגיטימיים. אני מבין את השיקול בשני הכיוונים. כן? ואני מתנגד רטרואקטיבית, אנחנו מדברים על ראשית שנות ה-50, אני מתנגד למדיניות שלו, משום שאני חשבתי שהיא לא נכונה בנסיבות של אותם ימים, אבל זה לא קשור לפחדן. זה עוד פעם, זה ביטוי של עיתונאים, של פוליטיקאים ושל אקדמאים לא רציניים. אין התנהגות פוליטית פחדנית, כך למשל את צ'מברלין, או שתגיד, אתה יודע מה, עזוב, הוא לא היה פחדן, הוא היה טיפש. זה אחלה, אבל אתה לא... לא, אבל שוב, המושג פחדן כאן הוא לא רלוונטי. תראה, לצ'מברלין, כמו לאובמה, הייתה תפיסה שאומרת, אם יש סכנה, תפייס אותה. עכשיו, היום המילה פיוס, בגלל צ'מברלין ובגלל היטלר, ובגלל שאנחנו יודעים לאן זה הוביל, אז המילה פיוס הפכה להיות למילה שלילית. באותם ימים זה לא מילה שלילית. דרך אגב, היום יש לזה שם אחר, היום קוראים לזה engagement, כן? היום קוראים לזה, תקרא את הרעיון המרתק של אובמה לג'פרי גולדברג באטלנטיק, ותראה איך הוא מסביר, איך הוא בעצם תרם תרומה עצומה בזה שהוא לא עמד מאחורי הקווים האדומים שלו בעניין סוריה. אני מתנגד לתפיסה הזאת התנגדות מוחלטת, טוטלית. אני חושב שאובמה הוא הנשיא הגרוע ביותר בתולדות ארצות הברית מאז מלחמת העולם השנייה בנושאי מדיניות חוץ. אבל אם היו אומרים לי, האם אובמה פחדה? אני לא חושב שזה רלוונטי. זה התייחסות זולה, זה התייחסות לא אינטליגנטית, לא מתוחכמת, לא עניינית. לשאלה פוליטית, ואני כמובן שולל את מדיניותו של אובמה תכלית השלילה. אז אתה יודע מה בסדר, אז אני אשאל את זה אחרת. לו יצויר שמכל ממשלה שנבחרת עכשיו לא הייתה צריכה את קולו של אבס, האם, אז יכול להיות שההחלטות היו מתקבלות אחרת, ואז השאלה, האם לקבל החלטות בנוגע להתפרויות היום בירושלים ובאשקלון ובעזה ובכל מה שקורה, האם לקבל החלטות, מכיוון שאני צריך איפשהו לפייס את הבאס, שהוא מהאחים המוסלמים, כן? ואנחנו רואים כבר זה שהוא ביטל את הפגישה עם בנט היום ועוד כל מיני דברים, האם זאת החלטה פוליטית, שזאת החלטה, איך אומרים, שזה חלק מתוך מגרש המשחקים, כי חייבים להקים פה ממשלה והוא חלק מתוך ה... מגרש הזה, או שזאת החלטה פוליטית לא מן העניין, כן? כי אתה צריך לטפל בזה, ויהיו התוצאות אשר יהיו. איך אתה רואה את ההחלטה? יש לנו תשובה על השאלה שלך. קודם כל, גם בלי אבס, מדינת ישראל ריסנה את עצמה מול פרובוקציות מאוד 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 קשות מרצועת עזה, של מאות טילים. אז קודם כל זה כבר נבחן, זה כבר עמד למבחן. שנית, היום, למרות הבאס, מדינת ישראל תגיב בצורה מאוד נחרצת, וזה יהיה בהסכמה של גם בנט וגם נתניהו. כך שיש לך תשובה על השאלה הזאת. עוד פעם, אתה קורא יותר מדי עיתונים, אתה מקשיב לי יותר מדי עיתונאים, אתה מקשיב לי יותר מדי אנשים שלא מבינים על מה הם מדברים, ולכן השאלות הן לפי דעתי,
אני מבין למה אתה שואל אותם, יש בזה עניין ציבורי, כי זה עולה לדיון ציבורי, אני לא מבקר את העלאת השאלות, אני מבקר את אופי השאלה שנובעת לצערי מסוג השיח האינפנטילי, המטומטם, שמתקיים במרחב הציבורי, בעיקר ב3-4 השנים האחרונות, מאוד מאוד רדוד, אבילי, נמוך, אגב, לא מכיוון אחד, כמעט מכל הכיוונים האפשריים. לי אין ספק שלא נתניהו ולא גנץ ולא סער ולא לפיד לא יעשו מהלכים, או ימנעו מלעשיית מהלכים, שלפי מיטב הבנתם הם הדבר הדרוש, ויכול להיות שאני אחלוק על מיטב הבנתם בנושא הזה, בגלל השיקול הזה. Okay. אינני חושב, אני מלכתחילה נגד אבס בממשלה ונגד המשותפת בממשלה. אני מלכתחילה, וגם התחייבתי פומבית, כתבתי את זה, נגד כל המגמה הזאת, כי אני חושב שמדובר במפלגות אנטי-ישראליות מובהקות, לא אנטי-ימין, אנטי-שמאל, משהו, כן? לא שהם ערבים, לא בגלל שהם ערבים, בגלל שהם רדיקלים, בגלל שבעיני כולם מדינת היהודים היא מדינה בלתי לגיטימית, מעיקרה. כולל מנסור אבס שקיבל... כולל כמובן מנסור אבס, איש האחים המוסלמים. בוא נגיד ככה, אל תשאל בכלל מה איש האחים המוסלמים אמר, תשאל מה זה האחים המוסלמים. ואז תבין. ואז תבין. כי הוא יודע להעמיד פנים ולבלבל אשכנזים, זה הצד החזק שלו. ואת מה שאתה יודע, ואת מה שאתה יודע היום בימינה, לא יודעים או מעדיפים לא לדעת, לפי דעתך? אני מעדיף לא להתמקד בממשלה או במפלגה או בבן אדם. אני חושב שבכל המערכת הפוליטית בישראל, לא מעריכים נכון את הסכנה הזאת. אני אשתמש ב... אתה אוהב לצטט אותי, אז גם לי מותר לצטט אותי, נכון? אני כתבתי באחד המאמרים, מי שאומר בעיוולתו רק פעם אחת, זה כמו מישהו שרוצה לקחת הלוואה בשוק האפור רק פעם אחת. אחר כך תברר מה קורה לו בחיים, כן? אין דבר כזה. אתה לא יכול. אם אתה נשען על המפלגות האלה, ואגב, אין לי שום בעיה עם מפלגות ערביות אחרות, אין לי שום בעיה עם ערבים במפלגות ציוניות, אין לי שום בעיה עם מפלגה שהיא לא ציונית וערבית, אבל לא שוללת את הלגיטימיות של קיום מדינה יהודית. אין לי, ותומכת בכל טרוריסט וכל ברברי שרק ניתן לעלות על הדעת. יש לנו מפלגה היום, אבל אין לנו מפלגה כזאת. נכון, נכון. זאת אחת הטענות שלך, של הנה, בבקשה, יש פה דיסוננס, יש פה... איך יכול להיות שאלה אותם, נציגים של הציבור הערבי, כאשר הייתה מפלגה אחת שרצתה לעשות משהו כזה, וכמעט ולא עברה את אחוז החסימה. זאת אומרת, זה ה... אני אגיד לך יותר מזה, היו חברי כנסת ערבים במפלגת העבודה, אני אציין לך אחד שאני מאוד הערכתי אותו, נואף מסלחה, כן? שהיה סגן שר הבריאות, אני מצטער שלא עשו ממנו שר, והאיש הזה היום הוא לא בפוליטיקה, כי הוא לא יכול לקבל תמיכה בציבור הערבי, וחבל. עכשיו, לא מדובר באיזה משטאפ, לא מדובר באיזה ציוני דגול. כן? עמדותיו היו לי קשות לעיכול בכל מיני תחומים, אבל לא בנושאים, לא בנושאי המהות, ואין לי בעיה עם ערבים, שמקבלים כנתון, ושלא בלבלו לי את המוח, ושלא יגידו לי, זה רק לצריכה פוליטית. אם זה מה שהוא צריך להגיד, זה משהו. לא מעניין אותי מה הוא חושב בליבו פנימה. אני לא קרדיולוג. בפוליטיקה, מה שאתה לא יכול להגיד, אין לו שום ערך ושום משמעות. או כמו שאתה אומר, הנה, אני עוד פעם מצטט אותך, במזרח התיכון יותר משמעותי לי מה אנשים, א', ובוודאי מה אנשים עושים, מה אנשים חושבים, אבל משפט שלך שאתה חוזר עליו הרבה, מה אנשים אומרים יותר חשוב לי ממה הם עושים. העובדה ש... לא, בסופו של דבר הם עושים את מה שהם אומרים. זאת הבעיה. זאת הבעיה. ומה הבעיה, דרך אגב? לך ולי קל לבקר את העניין הזה, אני רוצה להיות אמפתי, זה נורא קשה לי מבחינה אמוציונלית, הלא טיפוס אמפתי, אבל תראה, כשאתה ואני מאמצים עמדות שלא מקובלות בציבור שלנו, מה קורה לנו? מישהו לא אוהב אותנו, מישהו אומר נגדנו משהו כזה או כזה,
אבל חיינו החברתיים אינם נפגעים באופן משמעותי. ואני לא מדבר על הסכנה שמישהו יהרוג ערבי שחורג מתוך הקונצנזוס. אני מדבר על כך שבחברה שלו הוא לא יהיה מסוגל לחיות. בחברה שלו. אמצעי הלחץ החברתי בעולם הערבי הוא יותר חמור מאמצעי לחץ אלימים. מדובר במצב שבו אין לך קיום בתוך החברה שלך, אם אתה לא נכנע לקונצנזוס שאתה יודע שהוא שגוי. זה מה שנקרא השבט. כן, כן, וזה בדיוק חברה שבטית. אני, דרך אגב, גם החרדים חיים בחברה שבטית. כן? והרבה מאוד מהחסרונות של החרדים והערבים דומים, והרבה מאוד מהכישלונות שלהם דומים. כן? ההבדל היחידי, ההבדל, קודם כל אנחנו מדברים על זה הרבה, ואני חושב שאתה צודק לצערי הרב, אבל זה באמת נכון, הבדל משמעותי שאנחנו רואים בין שני הציבורים האלה, זה ההבדל של האלימות, ככלל, כן? אמנם אתה רואה פה ושם בשוליים. יש להם סוג אחר של אלימות, האלימות שלהם היא לא קטלנית, כן? אבל גם החברה החרדית היא חברה מאוד אלימה, קודם כל אנחנו לא יודעים על רוב האלימות, כי זה קורה בתוך המשפחה ואף אחד לא מדבר, שמה יגידו בגת ויאמרו בחוצות אשקלון. כן? זה סיפור אחד. וכי אנחנו מבחינתם הערלים, כן? והם לא רוצים שנסיס. שנית, מדובר ברמה מאוד גבוהה של אלימות, שהיא אולי פחות פיזית, אבל היא גם כן בלתי נסבלת, כן? מצב שבו מקיים אנשים מתוך הציבור, מצב שבו ילד שרוצה להיות שונה מהוריו ולצאת מתוך האפסר הזה שבתוכו קלעו אותו, מאבד את אביו ואת אמו ואת אחיותיו ואת אחיו ומאבד את סביבתו, זה בעיניי חברה שהיא, יש בה ערכים פסולים בצורה בלתי רגילה. עכשיו, יש לפעמים לאותה חברה גם ערכים חיוביים. אתה מסתכל למשל על חלק מהגמחים, על חלק מן האחריות החברתית, אתה אומר לעצמך, הייתי רוצה שגם בחברה שלי זה יקרה, אבל זה אחרי, זה אחרי. אבל לא על זה התכנסנו. כן, כן, אני אז אני רוצה רגע, אז יש לי עוד שתי שאלות ברשותך. שאלה ראשונה, לו אתה היית מייעץ היום לממשלת ישראל, איך נכון לנהוג, ועוד פעם, כנראה בצורה אחראית, אל מול כל מה שאנחנו רואים. עכשיו, היה פה משה לאון, דיבר אתמול ברדיו, ואמר, תראו, זה כל מיני דברים שונים. יש את הר הבית, זה משהו אחד, שייח' ג'ראח זה משהו אחר, כל דבר זה משהו אחר, זה פשוט, כולם התקבצו, באו יחדיו, אבל זה דברים שונים. האם היית מתבקש לייעץ, האם א', היית רואה את כל ההתפרויות כאיזה שהם עלים של אותו דבר, או שהם ענפים של אותו דבר מהותי, עקרוני, יסודי, ואיך היה ראוי לממשלת ישראל, גם בחוסר הלגיטימציה שיש לממשלת מעבר, להגיב? תראה, קודם כל אני מייעץ בפועל, אני עושה את זה כבר עשרות שנים, אבל אני עושה את זה בארבע עיניים. או במקרה אחד, בשלוש עיניים. ואני עושה את זה כבר עשרות שנים, ואני דיסקרטי לחלוטין בתחומים האלה, ולכן אנשים מהשמאל העמוק עד לימין העמוק, באים לדבר איתי, אני שמח לדבר איתם, ואו שאני מצליח להשפיע על שיקול דעתם, או שאני לא מצליח. מה שאני מנסה בדרך כלל, זה לומר להם לשיטתך, שגם אם זה לא מקובל עליי, אבל לשיטתך, אתה צריך לעשות א', ב' וג', ולא ה' וו'. ולעיתים קרובות, להפתעתי, זה מצליח. כלומר, אני שומע אותם אחר כך מתבטאים, ואני מאוד שמח. אוקיי, סליחה. צריך לעשות הבחנה בין ענייני המקרו לבין ענייני המיקרו. בענייני המקרו, אני חושב שאנחנו נוהגים נכון מול עזה. כי מהו המקרו? המקרו אומר ככה, הסיפור הגדול הוא הצפון ואיראן, וכמה שיש פרובוקציות ואפשר לספוג אותם בעזה, אז בואו נספוג אותם, אם אפשר. איך נאמר כך, אנחנו עסוקים בצייד לוויתנים בצפון, אז אם הסרדינים מדגדקים לנו ברגליים, לא מוכרחים לגרד. דבר שני, לפעמים צריך, וכשצריך, חזק, וכשצריך לא להקשיב לאף אחד.
לא, בטח לא לאירופאים, גם לא לאמריקנים. כן, האמריקנים בימי אובמה היו בצד של החמאס, יחד עם הטורקים ויחד עם ג'ון קרי, יחד עם הטורקים ויחד עם הקטרים. אז לפעמים גם לא לאמריקאים, בטח לא לעיתון הארץ, כן? אבל כשצריך, בוא ננסה לדחות את זה כמה שאפשר, בוא ננסה שיהיה פחות ככל האפשר, אבל כשצריך לעשות את זה ככה שלא תהיה אי-הבנה. ואפשר. ולפי דעתך, עוד פעם, אם אתה לא רוצה להגיד זה בסדר, אבל ממה שאני רואה ככה, אני תוך כדי מסתכל על רוטר, וממה שאני רואה זה הולך לכיוון הזה של כשצריך, ואולי אפילו בצורה בלתי נמנעת, יש פה איזו אסקלציה. אני חושב שבגדול, תראה, קודם כל, בצהל יש הנהגה מאוד נבונה. אני מכיר שם כמעט את כל השכבה של האלופים, חלק גדול מהם היה סטודנטים שלי, או חברים שלי, או אנשים שאני מדבר איתם, לעתים קרובות, ויש שם אנשים אחראים, שקולים, שיודעים לרסן את עצמם, אין כאן איזה חונטה צבאית שרק רוצה מלחמה, להפך, הם מאוד זהירים, מאוד מודעים לשיקולים רחבים, הומניטריים ופוליטיים ולגליים וציבוריים, ובסך הכל, אני יכול להתנגד לפעולה כזאת או אחרת, או להמליץ על פעולה כזאת או אחרת שלא נעשתה, אבל בגדול, אני חושב שהם הולכים בכיוון הנכון. אני גם חושב שבגדול, עם כל מיני משגים קטנים, ישראל מתנהלת שנים ארוכות נכון במקרה הזה. השגיאה הקולוסלית, הענקית שעשינו, הייתה הסכמי אוסלו. זה היה דבר שהוא לפי דעתי היה שגוי מן היסוד, לא בגלל היקף הוויתורים, אני מעבר לוויתורים של אוסלו, אלא בגלל שהתנועה הלאומית הפלסטינית היא לא פרטנר, היא לא הייתה אף פעם פרטנר, היא איננה פרטנר, היא לא יכולה להיות פרטנר, אלא אם כן תבוא מהפכה תרבותית בעם הפלסטיני, והם כולם יאמצו מהות נורווגית. אין שום סיכוי עם מה שקיים היום ומה שצפוי בעתיד הקרוב, אין שום סיכוי, אין על מה לדבר. אבל כל יתר, כולל דרך אגב, ההתמודדות עם האינטיפאדה השנייה בסופו של חשבון, היא הייתה מאוד נכונה, היא הייתה מאוד זהירה, היא ריסנה את ישראל עד לנקודה שבאמת אי אפשר היה לרסן, ואגב, שיקולים פוליטיים. שיקול פוליטי של שרון ללכת לחומת מגן, אחרי שהציבור הישראלי כבר מבין שמוכרחים ללכת לחומת מגן. נורא חשוב, נורא נורא חשוב, שיקול פוליטי לגיטימי. כן, אבל באחת ההרצאות שלך אתה אמרת משהו כזה, אתה אמרת, תראו, זה לא קסם מול קסם, אלא זה בעצם אומר כזה דבר, אם זורקים על עזה טיל, אז גם ככה המצב שם דרג, אז אפשר לעזור טיל. אבל אם זורקים על תל אביב, זה לא טיל מול טיל, אלא זה מצב שאתה לא יכול לסבול, מול מצב שאתה כן יכול לסבול. עשית פעם את ההבחנה הזאת, כן? כן, אז אני אחזור עליה ואסביר אותה. תראה, אנחנו צריכים תגובה מרתיעה. זאת אומרת, אם הם עושים לנו משהו שאנחנו לא יכולים לסבול, אנחנו צריכים לעשות להם משהו שלפי הסטנדרטים שלהם הם לא יכולים לסבול. עכשיו, זאת חברה אלימה, הם אלימה בין כך. אם אנחנו נעשה להם משהו ברמה שהם עושים לנו, הללויה, כדאי להם להמשיך בלי סוף לפגוע בנו. משום שהאלימות הזאת יש להם בבית ממילא. אז צריך להקות אותם הרבה יותר חזק, ולפגוע בהם בצורה ש... היא הרבה יותר קשה באופן הפורמלי, אבל מבחינה מהותית היא פרופורציונית, כי היא אומרת כך, אתה פוגע בי במשהו שאני לא יכול לסבול, אני אפגע בך במשהו שאתה לא יכול לסבול עוד יותר קשה, כדי לכפות עליך להפסיק, אני לא מנסה לשכנע אותך, אני מנסה לשבור אותך, ואני אשבור אותך, אין שום דרך. להתמודד עם אנשים כאלה, אלא לשבור אותם. אנחנו שברנו את הפלסטינים בחומת מגן, שברנו אותם. לא דיברנו איתם יפה, לא שילבנו אמצעים, שברנו אותם. אנחנו חייבים באופן מתמיד לשבור את חמאס. מדובר באנשים שקמים בבוקר כדי להרוג יהודים.
לא מעניין אותם עתיד ילדיהם, לא מעניין אותם שום דבר. את המיליארדים שהם מקבלים, הם יכולים היה לעשות גן עדן ברצועת עזה, הם מקדישים אך ורק כדי להרוג אותנו. מדובר באנשים שהסיפוק היחידי בחיים שלהם זה להכאיב לנו. אז אתה לא יכול לשלוח להם באינטרפלורה את השושנים ולקוות שזה יקרה יותר טוב. אתה אוקיי. יכול פה ושם להגיד, לא נוח לי עכשיו, אני אכה אותו אחר כך. אז, אבל זהו. אז, אוקיי, אז יש לי רק, אז השאלה האחרונה שלי לשיחה שלנו הערב זה, האם ההגדרה של לא יכול לסבול, זאת הגדרה פוליטית בימין יותר קשוח מהשמאל, או פחות לא יכול לסבול, או שזאת הגדרה שהיא מעבר לפוליטיקה? תראה, זה מזכיר לי תמיד את השאלה של אותו שופט אמריקני ידוע, ששאלו אותו, איך אתה יודע מה זה פורנוגרפיה? זה אומר כשאני אראה את זה, אני יודע. No one when you see one, כן? אתה, אל תקבע כללים, אל תקבע הגדרות. זה טוב בשביל כל מיני אנשים שצריכים להוציא איזה מאמר באוניברסיטה, אז הם צריכים הגדרה נורא יפה. לא מעניין אותי הגדרות. אני רוצה לשאול בכל מצב ומצב, מה הציבור הישראלי יכול לשאת ומה לא, וזה משתנה מדור לדור, מאזור לאזור, מחלק של החברה לחלק של החברה. זה דבר שמשתנה לפי הנסיבות, בעיקר מהי האלטרנטיבה. בן אדם יכול לסבול שקוטעים לו רגל, כאשר האלטרנטיבה היא גנגרנה שתהרוג את כל הגוף. בן אדם לא יסבול פרונקל ברגל, אם האלטרנטיבה היא ללכת לאחות ולהגיד לה תנקזי את זה. כן? זה עניין שהוא תמיד מול האלטרנטיבות הריאליות. אין סיבה שאנשים יסבלו. אבל אם אתה צריך לבחור, וזה תפקידך כמנהיג פוליטי, לבחור בין סבל בלתי אפשרי לבין סבל הכרחי. לבחור בין סבל מאוד גדול לסבל יותר קטן. ואז השאלה היא תמיד, מה עומד מול מה? והאם אתה יכול להבטיח על ידי, או לפחות לתת סיכוי טוב, על ידי סבל מוגבל, למנוע סבל לאין שיעור יותר קשה. למשל, מדינת ישראל היום מסתכנת במלחמה עם איראן, שתביא עלינו הרבה סבל. אבל הסיכון הזה הוא סביר, משום שהאלטרנטיבה של לא לעשות מה שאנחנו עושים היום נגד איראן, היא מלחמה שלא נוכל לעמוד בה. אז האלטרנטיבה היא בין מלחמה שתגרום לנו סבל קשה, לבין מלחמה שתגרום לנו סבל בלתי נסבל. ולכן, אם אתה מסתכל היום, מה שכל האליטה הישראלית רואה כנכון, שוב, מעבר להבדלים המפלגתיים, ומעבר לשיקולים פוליטיים במובן שאתה מדבר עליהם, בשיקולים הפוליטיים הצרים, זה דבר שאומר, חבר'ה, אין ברירה, צריך לעשות משהו, זה מסוכן, אבל צריך לעשות את זה כי האלטרנטיבה היא קטסטרופל. וזה מה שאתה רואה שההנהגה שלנו עושה בכלל בשנים האחרונות, בצורה שהיא יחסית... בגדול, לה... כן. אני חוזר ואומר, זה מקיף אנשים שאני אוהב ולא אוהב, ואנשים שאני תומך בהם פוליטית ולא תומך בהם פוליטית. שוב, יש הבדלים. תמיד הייתי רוצה שיעשו בדיוק את מה שאני רוצה. גם אני? אבל אם ההנהגה הישראלית ב-73 השנים, עושה בגדול את הדבר הנכון, עם שגיאות. מלחמת לבנון הראשונה הייתה שגיאה, אוקיי? צריך היה לעשות מלחמה, אבל מלחמה אחרת. אוסלו הייתה שגיאה, צריך היה לעשות את זה, אבל אחרת. לדעתי ההתיישבות בלב יהודה ושומרון היא שגיאה. צריך היה לעשות התיישבות ביהודה ושומרון, אבל לא בלב יהודה ושומרון. אבל שוב, יש ויכוח, ואני לפעמים במיעוט בתוך מדינת ישראל, ויותר חשוב לי שיעשו את הדבר שהרוב תומך בו, מאשר שיעשו את הדבר האידיאלי שאני חושב שאני הכי חכם, ואני תומך בו. אז אני גם רוצה לחיות בחברה דמוקרטית, אני רוצה לחיות לא בחברה שתמיד עושה את מה שאני רוצה, אלא בחברה שעושה את מה שהציבור רוצה, ומתייצב מאחורי זה עם חוסן לאומי מרשים, אני חושב שזה יותר חשוב. ויש כאלה שאומרים שהמשמעות של חברה דמוקרטית עם ההסכמים הפוליטיים האחרונים בכלל נהיית פלואידית. תקשיב, קודם כל... שטויות אינפנטיליות. כל הרעיון הזה שמדבר שהדמוקרטיה הישראלית בסכנה, בעיקר אם יש לאנשים חוש הומור מפותח והם מביאים להפגנה להצלת הדמוקרטיה את איימן עודה, שהוא המטרץ של אסד.
כן? אז זאת בדיחה. הטענה שהדמוקרטיה בישראל בסכנה היא בדיחה. לא, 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 זאת לא הייתה הטענה. הטענה הייתה שלא מעט לא מעט ממצביעי ימינה מרגישים שהם נתנו קול למשהו שבוודאות לא יהיה, והם המנהיג... רוט אלסיזניו, תראה, מה קרה עם מצביעי רמת הגולן שהצביעו לרבין? מה קרה עם מצביעי אריק שרון שחשבו שהוא איש ארץ ישראל השלמה, והתברר שבאחרית ימיו הוא שינה את עמדותיו? זה קורה. לכן יש מערכת פוליטית שמאפשרת להחליף אותו כל 4 שנים או כל 4 חודשים בבחירות, תלוי על איזה תקופה אתה מדבר, ותמיד מאפשרת לכנסת להצביע אי אמון בממשלה. דבר שהוא בהחלט בסדר גמור. תראה, רוזוולט קיבל את תקופת הכהונה השלישית שלו בארצות הברית על יסוד ההבטחה שהוא לא יצטרף למלחמה. ולשמחתי, עשה את ההפך ממה שהוא התחייב לו. לא רק לשמחתי כיהודי, כאמריקני הייתי שמח. כן? כאמריקני שהצביע בשבילו, למען הסיבה הזאת, הייתי שמח. מה שנקרא מציאות חזקה יותר. ככה פועלת מערכת פוליטית לא מושלמת, אבל מאוד מוצלחת. תקשיב, אין לי מה להגיד לך חוץ מתודה רבה, כל האלה שהגיעו עד לפה, אני חייב להגיד ככה, מכל השיחות שלנו תמיד יש, תביא אותו שוב, תביא אותו שוב, תביא אותו שוב, זה תענוג לשמוע אותך תמיד, ובתור אחד שגר בשומרון ומשדר עכשיו מהשומרון, אני אשמח אם ננהל בפעם הבאה שיחה כדי שאני אבין באמת למה ההתיישבות בלב יהודה ושומרון היא התיישבות בעייתית? מאחד אני אשמח לדבר על הנושא הזה, הוא נושא חשוב לדיון בין אנשים שיודעים שזאת ארצנו, בין אנשים שיודעים שיש לנו זכות שם, ועל השאלה האם אתה צריך לממש את הזכות הזאת. כן, זה מה שאתה אומר הרבה. זאת שאלה חשובה שצריכים לקיים אותה, בין אנשים שמכירים בכאבו של השני. אז אני אכין את הדברים מהצד של אנשי גוש אמונים, ואתה תביא את התיאוריות, והאמת היא, אפילו לא כדי לריב, כי באמת המאזינים שלי, וחלקם גדול מהשומרון, אני לא חושב ששמעו איזושהי הצדקה אינטלקטואלית, אמיתית, מאדם שמדבר ככה, על השכנים הערבים שלנו לגבי הסיפור הזה, וראוי ממש ממש לשמוע את כל הצדדים. ממש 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 ראוי. כבר מבטיח בעיקר להסתמך על בן גוריון. איש ארץ ישראל השלמה, שמאוד התקומם כאשר אמרו לו על, זה, על מזרח הירדן, זו לא ארץ ישראל, והוא האיש שחילק את הארץ. אז קודם כל, תודה רבה רבה רבה. מי שרוצה עוד משהו מוזמן כמובן להזמין את הספרים שלנו, יש לנו ספרים נהדרים, שווה לכם ממש שיהיה לכם אותם. דני שפטן, תודה רבה רבה לך, אנחנו ניפגש בעזרת השם בפעם הבאה למשהו סופר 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 מעניין. לפני שאנחנו נפגשים בפעם הבאה, יש שני אנשים שקראו לי דני, אמא שלי ואתה עכשיו. אני מעדיף דן, אבל אם אתה רוצה דני... לא, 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 אז אני אכבד, אני אכבד, אני אכבד, אז זה יהיה דן שפטן, דוקטור דן שפטן. לא, דן מספיק. בכיף, תודה רבה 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 לך. כל טוב.